אנחנו מתחילים את הבוקר השני באירוע שאני מאוד שמח שהחלטנו ללכת עליו, והוא להעניק פרס למאמר מצטיין של סטודנט. אני מניח שגם הסטודנט מצטיין, אז גם מאמר מצטיין של סטודנט וגם מאמר של סטודנט מצטיין, אני משוכנע שזה ככה. אתמול ראיתם את מי היו המועמדים, ואם אתם לא זוכרים אז אפשר גם להסתכל בחוברות הקטנות, מסומן שם במין סימון כזה של מדליה המאמרים שהיו מועמדים, והגיעה השעה לחשוף את הזכייה, את הזוכה או את הזוכה. אז אני רוצה להזמין את פרופסור יורם אשת, ראש המרכז לחדשנות, כדי להעניק את הפרס. אני רק צריך לומר, קודם כל בוקר טוב, שלא נבהלתם מהגשם, יהיה יותר גרוע אחר כך. אני רוצה לומר שוועדת התוכנית עשתה מיון מתוך עשרות המאמרים שהוגשו לכנס, 40 התקבלו לכנס להגשה, 20 מתוכם הם מאמרים של סטודנטים, שעשו, כמו שהזכרתי גם אתמול, את עבודתם יחד עם מנחים שלהם. ועדת התוכנית עברה תהליך של מיון על אותם 20 מאמרים. אתמול ראיתם את אותם 7 שעלו לשורטליסט, והמאמר הזוכה, כמו בגרמי שאומרים, הוא מאמרם של אסי קופרמן, שעשתה את עבודתה יחד עם עמיתנו דוד ניודוסר, שם מאמר Kindergarten Children's Perception of Anthropomorphic Artifacts with Adaptive Behavior. המאמר הוא באנגלית, תוכלו לראות אותו בספר המאמרים, ואני מזמין את אסי לבוא ולקבל את המאמר. אסי? נמסור לאסי. אני צריך למסור את זה לאסי כמובן, כי המאמר של אסי והעבודה של אסי. אז היא תגיע, היא תגיע. אפשר יהיה גם לשמוע את ההרצאה של אסי, כי היא עדיין לא נותנה. זה היום, איפשהו בהמשך היום, שוב.